ולוג מצא יום 2. זאת אהבה ממבט ראשון. זה החתול שתמיד נמצא לנו בחצר. אמא שלי כל הזמן מטפלת בו. זה חתול או חתולה? יו, איך הוא מתלטף בי? מי נעים קטון. זהו, נראה לי הוא התאהב בך. זהו, אתה בוגד בי עם חתול? מריח את המצלמה. יו, עומד, מה זה? משחקים? סיים את האוכל, שתה שתייה. תעזבי אותי, אני מתחכך בך. אני אוהב להתחכך. תראי איך אני מתחכך בך. תבדוק אם יש לו טינה נעיני או... נראה לי זה בחורה. כן, זאת בחורה? וואו. זה לא בן, זאת בת. סיוון אמרה לי שקוראים לה חתולה אילני. חתולה, חתולה. כן, אילני, מהסיפור של שי עגנון. איזה סיפור? האדונית והרוכב. עשיתי על זה בגרות בספרות. איך קראו לאדונית? הילני. אני לא זוכרת כבר, זה היה לפני, נראה לי יותר מעשור. היא חשבה שאת סיוון, את יודעת? אמת, כן, היא מחכה לסיוון כל היום. היא מלטפת את סיוון, והיא משלבת את הזנף שלה על הרגל של סיוון, ואז היא רובצת ונחה, והיא מאושרת. את רואה שהחתולה פשוט מאושרת. תאבון לך, תהני, תאכלי. זיתים, זיתים שאני פרשתי. אני כבר אכלתי ארוחת בוקר. כשאת היית במילואים בעוטף, אז מה שעשיתי זה מסקתי זיתים, והכנתי מלא מלא הרבה צנצנות זיתים. אימוש מקודם הכינה לנו חביתת מצות, אימא לה, טעימה. אני רוצה את המתכון. לא בעיה. לא אימוש, אימא, אל תקטיני אותי. כמו שאתם רואים, ישנו אצל ההורים שלי, כי חזרנו מאוד מאוחר הביתה, והיום... היום עוד מעט נחזור לבית שלנו. אילני, נשמה, מה את עושה? עכשיו זה זמן החיכוכים שלה. אני לא רוצה סלפי עם התחת שלך. נותנת לי מכות עם הזנב. את אוהבת אותי? היא חושבת שאני סיוון. סיוון, אילני בוגדת בך איתי. היא לא חושבת שיעל זאת סיוון? היא רואה את אל, היא מיד קמה והיא באה. כן. גם חושבת שיעל זאת סיוון. אנחנו בט"ו בשבט, אמא שותלת הציץ. אנחנו בט"ו בשבט של פסח, שאחרי ליל הסדר. אמא, את יודעת מה שכחנו לעשות? מאמי, להרביץ עם הבצל. גם, אבל זה בצד שלך, של הפרסים. היינו בצד של אבא, אז הם יוונים, אז הם לא עושים את זה. יאסו, הם שוברים את זה. אבל אמא, שכחנו להחביא אפיקומן. בעזרת השם. ואז הייתי מקבלת ככה מתנה מתוקה. אבל לא ילדה קטנה, שכחת. כן, איזה יופי, שתלת את זה. תגידו לי, אם החביאו אצלכם את האפיקומן, אז אם אתם מצאתם את האפיקומן, או שדווקא לא. אני לא זוכרת אם אי פעם מצאתי את האפיקומן. מצאת. נראה לי אולי פעם אחת. לא, מצאת, שהיית קטנה. לא, מצאת כמה פעמים, כן. מה קיבלתי? כל סבא וה... שוקולדים, זה כסף. הישרדות. 2024. אמא של כוכבת הרשת משתתפת. הישרדות על הפרק. והפעם, אופרה לא אוכלת חצי שעה. היא מחזיקה מעמד בתנאים חצי שעה לא יכול. בפרק הבא, איזו ארץ שער דואט עם אמא של כוכבת הרשת מיכל המצור. בפרק הבא. התחרפן, לא? בפרק הבא. תודה לאימו של הארוחת צהריים, יש כאן סלטים, מרק עוף עם קני דלח. מה הכנת? אצלי בקר, עם תפוחי אדמה. ימי. זה הכי טעים, העורף של אימוש. אין על הקני דלח של אימא בעולם. לא, אני קצת קשים. אז אמרתי לאימוש שבדיוק נגמר לי הקרם פנים. ומפה לשם היא הביאה לי גם קרם פנים וגם עוד כמה מוצרים. זה של הימלאיה, המשפחה שלי מאוד אוהבת את החברה הזאת, לא פרסומת או משהו כזה. זה הקרם פנים, וואלה ענק, זה יספיק למלא זמן. סבון פנים, סקראב לפנים, ואני מחסלת תמיד את השפתונים שלהם. זה כזה שפתון שמשאיר
גוון כזה בורדו חום ומסכה מתקלפת. פעם השתמשתי מלא במוצרים האלה. זה הול קניות טיפוח שלנו. תודה אימוש. ועכשיו אני הולכת לעשות הול קניות בגדים של בגדי יד שנייה. יש כאן שקיות בגדים שאחת מהבנות דודות שלי הביאה לאחיות, שנראה אם בא לנו משהו מכאן. כמו שראיתם באחד הבלוגים האחרונים, אז תרמתי לאחרונה כמעט את כל ארון הבגדים שלי. בוא נגיד שלא נשארו לי הרבה בגדים. הייתי צריכה להוציא את כל הבגדים שלא במידה שלי. אתם יודעים, אני עכשיו רוצה לבנות את הסטייל שלי מחדש, וחסר לי כל מיני בגדים ליציאות. תודה גם לאחותי סיוון, שיש כאן שתי שקיות מפוצצות של בגדים ממנה. היא גם עשתה סדר בארון בגדים שלה והוציאה את כל הבגדים שהיא לא צריכה. זה חשוב ככה מדי פעם לבדוק מה אנחנו צריכים, מה לא. וכמובן שהבגדים שאני לא אבחר מכאן הם ילכו לתרומה. ככה אנחנו תמיד עושות, אנחנו קודם כזה מראות אחת לשנייה אם מישהי רוצה משהו, ואם לא אז פשוט תורמים את זה. כי כל הבגדים כאן במצב מעולה. כמה זמן לא עשיתי טאמבנייל על הרקע הזה של החדר שלי. כבד, יואו. אני מקווה שההול יד שנייה הזה יחסוך לי המון כסף. אני מן הסתם רוצה לעשות קניות בקניון, אבל אם אני אמצא כאן כל מיני פריטים שבא לי, אז וואלה אני לא אצטרך לקנות אותם. אולי חלק מהפריטים אני גם אמדוד, ואז אני אראה שזה גם עולה עליי ונראה טוב. אז יש כאן ג'קט, אופה, מזל שמדדתי. הוא ממש קטן עליי. קיצר, אני לא יכולה לקחת את זה. זאת כזאת סמלת ג'ינס עם כפתורים. זה לא הסטייל שלי, אז לא. כאילו הג'קט הזה יפה, אבל אני לא יודעת מה אני חושבת על הצבע של זה. אני לא אקח. איך אומרים? כשיש ספק, אין ספק. וואי, יש לזה אפילו טיקט. זה נראה לי לא לבשו את זה אפילו. סמלת פייטים חמודה, פשוט זה פחות הסטייל שלי. אני אוותר. אני חושבת שאני מאוהבת, וזה גם עולה על היפה. סיוון, אני באלם שאת מוותרת על המעיל הזה. טוב, אחותי, לקחתי. וואי, אולי זה יעלה עליי. הוא לא עולה עליי. מן הסתם שאני לא אשמור אותו. זה גם יפה. הבעיה שזה לא הסטייל שלי בכלל, זה סמלת ג'ינס כזאת. זאת חולצה מכופתרת צהובה, לא הסטייל שלי. אני רואה שאת מאוד אוהבת סמלות ג'ינס. זה גם חמודי, אבל זה לא הסטייל שלי. אני פחות אוהבת חולצות כאלה בטן. גם הטופ הזה פחות הקטע שלי. סמלה אדומה עם נקודות לבנות. לא, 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 נראה לי זה לא יעלה עליי. אז לא. חולצה מכופתרת, אדומה עם משבצות, גם פחות הקטע שלי. נראה לי זה טופ שקושרים. לא. כמובן מהדיקה. הדיקה נסגרו? לא הבנתי. פתאום ראיתי הם סגרו את כל הסניפים שלהם. מה קורה איתם? זה לא. אגב, אני אשמח שתגיבו לי בתגובות באיזה חנויות אתם ממש אוהבים לקנות את הבגדים שלכם. כאילו, על איזה חנויות אתם ממליצים לי לקנות? ככה, כחולצה, לכפתר את זה, להכניס לג'ינס, נכון? יש לכם את הוויז'ן שלי בראש? בקיצור, שומרת. זה גם אני יכולה לכפתר. שומרת. אני ממש אוהבת את הצווארון של זה. זה מן הסתם לחורף. גם זה נראה שזה יעלה עליי. קיצר, אני אוהבת שומרת. זה סוג של ג'קט ג'ינס כזה. אני לא אוהבת. זאת חולצה מתוקה. אהבתי מה שכתוב כאן. קיצר, שומרת. למה לא? נראה לי אני אוהבת את זה. וואלה, שומרת. וואי, הצבע הזה מזכיר לי את סינדרלה. את הסמלה שלה. נכון? זה אחד לאחד. אני גם יכולה כזה לכפתר את זה. וואלה. שומרת! האוברול החמוד הזה לא נראה לי יעלה עליי. לא, אתה קטן עליי. ביי ביי! זה עולה עליי? פשוט אני לא אוהבת איך שזה נראה. חולצה מכופתרת ארוכה ירוקה. אני לא אוהבת את זה. וואלה, חמוד? פשוט זה לא מיכל. חצאית שזה גם מכנסיים. לא הקטע שלי. חולצה מכופתרת עם פסים. לא התחברתי. יו, זה גם עולה עליי. אני לוקחת. האמת, אני אוהבת פיג'מות בסטייל הזה. פשוט, וואלה, אני לא צריכה. כאילו, מספיק לי הפיג'מות שיש לי כרגע. זה נראה לי יהיה יותר מדי קטן עליי. אני לא אקח.
יש כאן חולצה מכופתרת עם נקודות. נראה לי שאני אקח גם את זה. יש כאן סמלה. האמת שזה גם פחות אני. אז ביוש. יואו, גרל. בונה, הוא אחד היפים. נכון שהוא מחמיא לי? אני אקח אותו. וואי, אני מרגישה כמו איזה ראפרית. יו, מה נשמע, חברים, היי. היא נראה לי שומרת. זה נותן לי וייבים חזקים של אישה עשירה שכאילו קונה רק בגוצ'י ושנל. שלום, אל תדברו איתי, תדברו רק עם הסוכן שלי. אני פחות בקטע של מנומר. אז לא. אני אוהבת שזה ענק, זה נותן וייב כזה של דוב, וזה גם סטייל כזה. אני לוקחת. וואי וואי, נראה לי לקחתי יותר מדי מעילים. מקסימום אני אעשה סלקציה שוב, ואני שוב אתרום. עברנו לאחותי ענבל, שיש לה נעלי נייק, שכמו שאתם רואים היא בקושי נעלה, ויש לי גם נעליים כאלה בבית, והבעיה שהמידה שלה זה 35 וחצי. המידה שלי זה 36, אז בוא נמדוד. יו, מה זה עולה עליי? אני חשבתי שאני לא אצליח להכניס את הרגל שלי. יו, נראה לי אני לוקחת. זה יהיה לי טוב, כשהנעליים השניות שלי יתלכלכו, אז יהיה לי אותן. יש כאן סט של ליטרלי עם טיקט. זה כזה טופ. וזה מגיע עם חצאית. זה הכי לא אני בעולם. מן הסתם שאני לא אשמור את זה. טייץ. שאין סיכוי שהוא במידה שלי, אז לא. יש כאן גולף, והוא מה זה יפה, אז אני אשמור אותו. טייץ שלא במידה שלי. זה כזה מכנסי שריג, האמת שלא אהבתי. חולצת דובדבנים. פחות. פיג'אמה, לא. זה הסט של הפיג'אמה. קיצר לא, גם פיג'אמה לא, נראה לי היא תהיה צמודה עליי מדי, אז לא. זאת שמלה בצבע ירוק זית, קצת מזכיר לי את הצבע של המדים בצהל. אני רואה לפי השרבולים שזה סופר צמוד עליי, אז לא. בקיצור, רוב הבגדים שבחרתי כאן זה בגדי חורף. לא. הייתי לוקחת את זה לאימונים שלי, אבל זה יהיה צמוד מדי, אני לא אוהבת. כל השאר לא. זהו, סיימנו את ההול! איזה בלגן עשיתי פה, עכשיו אני צריך לקפל את כל הבגדים האלו לתרומה וגם את הבגדים שלי שאני הולכת לקחת. שמתי לב שרוב הבגדים שלקחתי זה בגדי חורף, ככה שאני צריך לרכוש בעיקר בגדי קיץ. אבל וואלה, אני מרוצה מההול קניות! קניתי קריות, הסרטון עולה מחר! איך זה ממוסחר, סתם. וואלה, קניתי, לא קניתי, כן, קיבלתי. אבל אין על בגדי יד שנייה. much later. חזרנו הביתה. היוש. ושכחתי להראות לכם. יש לי כאן עוד שקית בגדים של יד שנייה, וסיפור מצחיק, אבל מה שיש כאן זה... פעם היה שלי, כן. כאילו, מה זה פעם? עד לפני כמעט שנה? אוקיי, אני אספר לכם. אמרתי לחבורה שלי, לבנות, שאני רוצה ללכת לקניון, לקנות ג'ינסים, כי כמו שאתם יודעים, נפטרתי מכל הג'ינסים שלי, אז אין לי. ואז רמי אמרה לי, שומעת מיכל, כאילו, יש את הג'ינסים שהבאת לי לפני איזה כמעט שנה, ואני לא לובשת אותם. אז אם את רוצה אותם בחזרה, בכיף אני אביא לך. ואמרתי לה, בדוק שאת לא רוצה אותם, כאילו, אני לא בן אדם כזה שלוקח דברים בחזרה אחרי שהוא מביא, אתם מבינים אותי? והיא אמרה שזה בסדר גמור, שהיא במילא לא הולכת ללבוש את זה. אז אם היא לא תלבש, אז אני אלבש, כי למה לא? זה די אירוני שכאילו הבאתי לה את הבגדים, זה ישב אצלה בארון, ועכשיו זה חוזר לשבת אצלי בארון. רק שהפעם אני יכולה אשכרה ללבוש אותם, כי הם שוב במידה שלי. מדדתי את כולם, והם עולים עליי. הייתי באלם. וגם היא הביאה לי את הסט הזה, שהיא גם לא לובשת, שאני הבאתי לה אותו. זה מגיע גם עם המכנסיים, שהאמת שאותם אני לא אוהבת. זה אני לא אשמור, אני אתרום. וגם הסט הזה, שזה הג'קט הוורוד, שנראה לי אני אשאיר אותו. האמת שאני אוהבת איך שהוא נראה. לגבי המכנסיים,
גם אותם אני אתרום, אני לא בטוחה לגביהם. אבל את הג'קטים אני כן אשמור. כמו שאמרתי לכם בעבר, כשאני עושה סדר בארון, אז לפני שאני תורמת את הבגדים, אני קודם בודקת עם החברים, עם המשפחה, אם מישהו רוצה את הבגדים שיש לי, ואז מה שנשאר ואף אחד לא רוצה, אני פשוט תורמת. כי הכל באמת במצב מעולה. נגיד שער הג'ינסים שהצעתי לה והיא לא רצתה, אז אותם תרמתי. אז גם אם הם יעלו עליי עכשיו, זה לא משנה, כי מישהו אחר לובש אותם, ואני הכי שמחה בעולם. זה ממש מצחיק איך בסוף הג'ינסים חזרו אליי מבלי שזימנתי אותם, כאילו אני הייתי בטוחה שזהו, אני לא הולכת ללבוש אותם יותר. הג'ינס הזה הלבן, שגם ממש אהבתי אותו, ועכשיו הוא שוב עולה עליי. אמרתי לרמי, תקשיבי, את חסכת לי מלא כסף עכשיו. אני התכוונתי לקנות ג'ינסים כאלה. זה מטורף איך דברים משתנים בשנה. וגם הג'ינס הזה, שיש עליו פרפרים, אם אתם זוכרים אותו. עכשיו אני לא אצטרך יותר לגנוב לניקית את הג'ינס. הג'ינס הזה, שקצת דומה לג'ינס שעכשיו עליי, וזה הג'ינס האחרון. אז תודה רמי, לא היית צריכה. אז עכשיו אני אוסיף חברים חדשים לארון, או ישנים יותר נכון. מה שכן, נשאר לי עכשיו רק לקנות חולצות ליציאות, כי זה פחות יש לי. אז את זה אני אעשה בקרוב, תתכוננו לכל קניות. ואם בינתיים אתם נהנים מהוולוג מצא, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, ואני אפסיק לחפור עכשיו. אז שרופה עליכם. ביוש.